אוקיי, חבר'ה, אוי, מעלה לי. טוב, אז זה של אחותי שרה, היום את מגיעה, איתי היום בסרטון, כבר המון לא העליתי. ויש לי כאן בעצם שמפו מרענן לניקוי יסודי 3 ב-1 על אביב. תרשמו בתגובות. זה הפוך לכם, אתם לא תראו את זה. חיצר עזבו, לא חשוב. זה יש לי פה. יש לי כאן את זה שזה יוניקורן סופרייז. קרן בהפתעה. קרן בהפתעה. אז בואו נראה תחת קרן בהפתעה עוד רגע. לא. כלום. זה ארוחת ערב חבר'ה. עכשיו, מי שלא יודע, 8:30 בלילה. בערב, כאילו מי לא משנה. אוקיי, ויש לי כאן מגבונים למקרה שאתם יודעים, מגבונים. אתם מכירים אותי כבר מכל הסרטונים שלי. טוב, אז שרה, בואי, זאת מי שהייתה שלי. שרה, זה סרטון. מי התרגש לראות אותי? לא, אני. טוב, אז אני עכשיו אפתח את זה, ואני הולכת לראות איזה חד קרן קיבלתי. אני מקווה שהוא יפה, ואני מקווה שגם אם זה לא רוב, שזה יהיה אולי סיס. זה רק של פלוצת מריחה. חבר'ה, תריחו. חבר'ה, לא מציעה לקנות. 2. חל, אם יש זה, אז... בעצם רחל, אוקיי, 1. טוב, בסדר, אני 0. חל, אם את רוצה להכין לי חביתה, זה מאוד יעצור. חל. זה יוצא בשתי את עושה לי לחמניה? טוב, אז אני לא מראה לכם את הקרן, שערו לסוף הסרטון, תראו אותו. אם יש, אז תעשה לי לחמניה. טוב, יאללה, תראי להם. טוב, אז ככה הוא נראה בעצם. לא הקרן. אוקיי, כי רחל, אני רוצה אחד, כי יש לי גם אחד. וואו, ממש נעים. וואו. מה? יש... את מסכימה שאני אקבל אותו בגלל שלך יש אחד שהוא לחמניה? היי, יש לחמניות? את מה תקבלי? את מה תקבלי את הלחמניה? כן, כי את צריכה... אוקיי, אבל את הלחמניה שלי אני לוקחת. אני מתסכלת, יואו, אין לך מגיעות. סתם חבר'ה, אין בעיה, לחמניות. זה בסך הכל לחם לבן לא טוב. תראו שלה יצא משהו לחצאים. רגע, אני אסדר את המצלמה רגע. אוקיי, חבר'ה, אני לא נראה לי שתראו אותנו. חבר'ה. זה בסדר גם. טוב חברים, זה הקרן שלי, מוכנים? חברים, אז זה החד קרן שלי, מכוער כידוע. כמוך. וזה מהצד השני, מכוער כידוע. רוצים לראות את הקרן שלי? תגידו מהר, תוך 5 שניות, כן או לא? 5, 4, 3, 2. אני רואה שהכל כאן כן, אז... טוב, אז כן. אז הקרן שלי הוא בעצם ממש יפה, beautiful. It's not ugly, it's beautiful. צ'לללה, ללללה, כנפים. It is ugly. And is not ugly, it's beautiful. תגיבו למטה אם אתם יודעים מה אמרתי עכשיו. ותגיבו מה אמרתי בעצם. עכשיו אנחנו נשים אותם פה. בעצם... אני זוכרת כמה יש כאן. אוקיי, בעצם נשים את זה כאן. כאן פעל זה, כי אחרת זה... אוקיי, שרה, רק אל תעשי שירותים, דלת פתוחה. אוקיי, חבר'ה. אז לריכוך, וואי, שאלה הרבה יותר גדול. נכון, תמיד שאני לא זה ממש מתסכל אותי. אני תפסיקי להגיד מתסכל אם את לא יודעת. אני יודעת מה זה. שימו בתגובות מי אתם חושבים שיותר גדולה, שרה או נעמי? ברור שנעמי, כאילו, היא הכי מלכה פה. לא נכון, זה עד היינו שמשון ברצח לדוד משה. תכתבי בתגובות. די, הבדיחה שאני נמצאתי כבר לא מצליחה. חצופה הילדה הזאת. וואי חבר'ה, אני לא מגיעה כדי לראות אתכם, אני ממש... היא ממש גילה את זה, לא שרה צמה פול טאק. וואי. חבל שאנחנו לא יכולות להרים את המצלמה. נכון, נעמי?
זה מצלמה, מי יודע אם זה מצלמה בטלפון או לא? מי שיודע, בבקשה שיגיב לנו בתגובות למטה. טוב חבר'ה, וואי, אני הולכת רגע להביא את הקופסה שלי. איפה היא? הנה, היא שמתי. אוקיי, אז אני שמה את כל התערובת המגעילה הזאת פה, בפנוכו. מכניסה, אוי, לא יודעת מה הבעיה. וכמה, קצת. קראת לכם סליים. כזה. זה אני הבאתי, זה שלי. סבבה, הכנסתי לכאן. עכשיו אתם יכולים לראות שאני עוד רגע חוזרת עם מים. אוקיי, מוכנים? אוקוס, פוקוס, בילי. לא, אל תעשה. אז אני עכשיו מראה לכם איך אני מרככת את זה. עוד צובעת, אתם יודעים שאפשר לצבוע? כוך. שנייה וחזרתי. והגעתי. נו, איך היה? כיף. מה קרה פה? איפה אנחנו? רגע, שנייה. תראו מה אתם עושים בלגן. מה עם הורדתי? ישנה כבר? כן. אוקיי, צריך לעזור לי. איך היה לך? איך היה לך? זה קצת. מה עשיתם? זה כאילו. נעמי, מה? חסלו שם את כל הברדק שעשיתם. תראי, מה שהולך פה, תסתכלי, את כל זה מה שנשיא חוצפתו נכנס לנהל אליהם. מי? משה. קראת אותו למשפחה, אמר להם לדבר. וגם אם אתם גבולים אישיים, תיתן לי שגם פה תקופה בטלפון של בוץ. נורא טוב, שאני באתי הביתה, יש לי כאן שמתי צבע קצת. עכשיו, מגביבים את זה. זרקי. לא חושבת שיצא לי טוב. את לא לוקחת את זה לעצמך, צופה. אוקיי, אז אם אתם רואים, יש כאן מים. אתם רואים? היא מלא קצת. לא נורא. אחד קרן פה למטה. אוקיי, לא נורא. אוקיי, סבבה, מה אני עושה עכשיו? אני לוקחת נייר סופג, אתם רואים? אני לוקחת ריבוע אחד. טוב, עכשיו אני מקפלת. עכשיו זה יוצא. הנה אני חזרתי. אני שמה את זה פה. ותראו. ולוקחת עוד חצי אחד. מקפלת. ושמה את זה. אני שמה את זה ככה, מקווה שלא יגיע לי מים ליד. וואו, זה ממש כבר רטוב. רטוב, מה אתה מורה שרה עסקנים? כזה גרוע. מה שיש קלינית. שרה עסקנים רבנו? חבר'ה, תגיבו אם אתם יודעים מה זה קלינית. סופר קוראים לזה. סופרמרקט. אוף, אימנו, באמת. יש! זאת אימא. נכון, מאוד. תודה, אימא. לא, חזר ביום כיפור, איזה לא. אוקיי, עכשיו מה שאני בוא נראה מה אנחנו נצליח. זה סרויץ. לא צריכים לשחק עם זה. עכשיו, הוא יצא קצת בלילתי כזה. חבר'ה, אתם יודעים מה זה בלילתי? תגידו בתגובות למטה, אשטג בלילתי. מי שמצליח, מצליח. בית למד יוד למד תו יוד. אגב, אני מורה לעברית בייבי. בזמני הפנוי אני בעצם מורה לאנגלית. אוקיי. אני את שולה, אני את שולה. אבא, תגיד לה שאתה לא מסכים לה. כן, היא בת 19. נו. זה עד גיל 20. גם בת 18 כבר לא באחריות שלנו.
נכון, אני יודע, אני עשיתי ככה מקודם. אתם יכולים לעשות אשטג כזה. אם אתם יודעים איך קוראים לזה, נראה לי גרשיים, אני ככה. אם אתם יודעים אני בחיים שלי לא חיפשתי אם אתם יודעים איך קוראים לזה, תגיבו למטה בתגובות, אשטג, ואת המילה הזאת. וואי, תקשיבו כמה אשטגים. מה שהולך פה בבית. היי, יאבא, זה לא שלנו, זה של אמא. זה של אמא. 2020, חבר'ה, אנחנו ב-2000. להתנהל, אין מה להביא פה לא שטיחים ולא ספות ולא זה. אבל הזמן, הביטה, בית גדול נוח. חבל. תסתכלי מה שהולך פה על המספר. אני כל פעם נדעה מחדש. תעשו בסדר, תעשו לי טובה. באמת, נעמים לשרה, זה מה זה? מה, אמא, זה שלך. זה רק הנעליים שלי, זה כל הרבה. זה של שרה. זה של אורה. זה של שרה. של שרה. זה אלה של שרה. זה שלך, וזה כל אלה. פשוט הדברים שם זורקים לכיסה, זה לא זה לא שלי, נעמי, זה שלך. אני חושב דברים אפילו של ניקוי הזה. דש יש לי קופזה. גם לי. וואט דה או נו. מה? טוב, נראה לי אני לוקחת אותה. זה הדף. אני יודעת שהיא תקספי, אבל אני רוצה שיהיה לי כאילו מקום דחוס. שלי וזה. יו, גם שתיהם נסגר להם הפקק, אז סבבה. אז תגידו, אתם יודעים מה הקופסה האמיתית? א' או ב'? אני אומרת זאתי, אבל מה שתגידו. רגע. אוקיי, נתחיל את המגבו. אוקיי, עכשיו אני מנקה את הקופסה שלי. אשתגים אתם גם קוראים למגבו מגבים. הפוך. אוקיי. רגע, אדום. אם התחלתם את הזקית כאן. יש לי יותר מזוק. שרה, אני מקפלת לך. רגע, אני מנגבת כאן. מקפלת לך. חבר'ה, חשוב לעשות את זה באישור ההורים. כן, עכשיו אנחנו נכתוב כאן. באישור ההורים. כל הכבוד, אתם יודעים לקרוא מעולה. סיימתי. תיעוד האפצ'י שלי. טוב, אז תגיד, שמעתם את האפצ'י. אשטג האפצ'י. טוב חבר'ה, אנחנו מפצצנו אתכם באשטגים. פשוט. שרה נכנס לי סוכריה אדומה. זאתי את הצבע שלה. זה הקופשה של סוכריות. אפילו יש כאן סוכריה, אם אתם רואים. זה הבנתי. שאנחנו נקפל כאן. רואים סוכריה אדומה ממש כאן. אני בשוק, חבר'ה. מי שרוצה לדעת עלה ללורן של חדש. אתה מקנה בי מותק. אתה מקנה. אז מה שאני עושה בעצם מנקדת. אתה ציירת עליי? לא. אתה מקנה בי מותק. יואו, את הורסת לי? לא. נו. סליחה, אבא. סליחה. דדי. זה דדי שלנו. עוד לא ניתן לנו אם אנחנו צרפת. רואה את הצבע, הוא מתפשט. רואים את הצבע, הוא מתפשט. ואני תשמעו את הפלק. רגע, תשמעו. לא שומעים. אפילו אני שאני מטר מזה, אני לא שומעת. למרות שהמצלמה, אני חושבת שהיא יותר קרובה. כאילו בוא נראה. 1, 2, 3, 4, וזה, אני חושבת שזה, כן. 1,
2. כן, אז זהו, אתם יותר קרובים. יכול להיות שאתם שמעתם. בדיוק, יכול להיות שאתם שמעתם ואני לא. כן, אבל הכל יכול לקרות. אז שרה משתמשת. לא. זה צבע אקרילי. שלי, והיא לא משתמשת. יואו, שרה, אז ככה. It's your love, ואני... וואו, זה נראה כמו... איזה עוגה. מה את תופחת? לא. מה, איזה ילדה. ראיתם מה היא עשתה כזה? הילוך אחורי, צ'רררה. צ'רררה. אמרתי לך, קנינו לו גפיים, קנינו לו רחל דגל גוף להשלים את השמלה שלה. קנינו לשרה מגפיים, קנינו להם זרים וקשתות לבת מצווה, ולנעמי קנינו 2 ספרים כי היה לי מבצע מעולה בצומת. ביבי. כמעט קניתי לך ספר ימה ואחורי. רגע, אמרה כאילו אכלה ולא שתתה שום דבר. היא אכלה מין מחית כזאת מצד הדובדבן ואיזה גלידה שלא מקדמה. ולפני זה יחדה נכון. גלידה, אוי גלידה. חבר'ה, אם אתם לא יודעים, הגלידה זה בלי. המלכה, כבוד שאלה עולה. אני מחממת לך. אוקיי, תודה. איפה זה? נראה לי מישהו אכל את זה. מה? מה, מישהו אכל לי תחפשי. שם. לא, זה לא אז את יכולה להכין לי עוד אחד? זה לא. נו, אני לא אסבע. אני פשוט מתוך כל הדברים שהקשרתי. חבר'ה, תגיבו אם זה שתייה. לא אוכלת טוב. אבל אין מפתח פה, כן? במקום שיזנגו ויקחו לי מזה, אז אמרתי כבר, היה לי מספיק. אמרתי, אני אשאיר קצת לך במרד, לכל מי ש... אף אחד לא יכול לעשות. למה דוד לא יכול למרד? מי יכול? דוד לא יכול? זה. מה יש לו אימון? אני רוצה לסלח. משהו ראית? מה? אני רוצה לבצע אחרי. דיברתי איתו. וגם שלי יותר גדול. יא. לא. סתם. אני שואלת אותך 2 שאלות. סבבה? זה ממש כיף. אני שואלת אותך 2 שאלות, תעשו את זה לחברים שלך. 2 שאלות, יש לך 2 תשובות לענות. פעם אחת כן ופעם אחת לא, סבבה? את יפה? באמת? לא, את צריכה פעם אחת כל שאלה. את יפה? לא. באמת? לא יודעת. את יפה? לא, באמת כן. יפה? לא, באמת כן. אוקיי, עכשיו אנחנו נעשה צורה של חד קרן, כי זה בעצם מה שאנחנו היינו אמורים לעשות. אז רגע, בואו ניקח אתכם, וככה עושים ככה. אוקיי, אז אני הופכת אתכם בעצם ככה, ואני שמה את זה. עכשיו. אוקיי. אני לוחצת את זה, לוחצת. עניינית מה שהיינו צריכים בבית. הכל קניתי בכרטיס אשראי הזה? לא, קניתי... וואו, חבר'ה, זה יצא טוב. אני חושבת שזה נגמר. ניצת רואים או לא? בואו נמשיך בסרטון. תגיבו אם הוא בנורא יפה. שרה וייסמן. זיסנו. לא.